שלום לכולם ובוקר טוב. אנחנו שמחים מאוד שהצטרפתם אלינו הבוקר. אני אציג את עצמי בקצרה. לי קוראים שלומית גורדון. בעברי מורה לספרות בירושלים, בתיכון סליגסברג, אחר כך בבית ספר פלך. הגשתי לבגרות וחינכתי כיתה. היום אני עובדת במרכז ללימודי רוח בספרייה הלאומית. מי מכם שהספיק לקרוא קצת בשקף הראשון, המרכז ללימודי רוח הוא שיתוף פעולה של משרד החינוך יחד עם הספרייה הלאומית, כשהמטרה העיקרית שלו היא לחזק את לימודי הרוח בבתי הספר בישראל, בעיקר דרך חיזוק מורים שמלמדים את מקצועות הרוח. נדמה לי שאתם כאן, אותם מורים. אז בעצם המרכז הוא ממש בשבילכם. אם עדיין לא העמקתם בפעילות שלנו, אתם מאוד מוזמנים להצטרף ולראות, יש לנו מגוון של דברים. אפשר פשוט בגוגל לכתוב המרכז ללימודי רוח. אני גם אשלח את הקישור לאתר שלנו במייל שאני אשלח בסוף המפגש. המייל הזה יכיל גם את המצגת של המפגש, קישור למשוב. תוך כמה ימים אנחנו נקווה גם להעלות את ההקלטה שלו, אז כל הפרטים האלה ישלחו אליכם במייל. בסוף המפגש. איתי נמצאת שובי הופמן, שגם עובדת במרכז ללימודי רוח, בפרויקט של קהילות. היא תהיה כאן כדי גם ללוות את המפגש, גם ללוות את הצ'אט. אם יש לכם איזושהי שאלה שקשורה לתוכן או קשורה לכלים שאנחנו נציג, אתם מוזמנות ומוזמנים לכתוב בצ'אט. אני לא תמיד אוכל להגיב. שובי פה תגיב לכם, ואם תצטרכו גם עזרה יותר פרטנית, אז אפשר גם לדבר איתה בטלפון, הכל בצ'אט. אז אני חושבת שאנחנו נתחיל. אני אבקש ממי שמוכן ויכול לפתוח את המצלמות. זה יועיל לנו, ישמח אותי לראות פרצופים, אבל כמובן כל אחד לפי יכולתו ורצונו. המפגש הזה, שהכותרת שלו היא הטקסט במרכז, הוא ראשון מתוך שלושה מפגשים שעוסקים בשאלה של הוראת טקסטים. הכל מקוון כרגע, החיים שלנו הם מקוונים, ולכן אנחנו יצרנו מפגשים שכל הכלים שאנחנו מציגים הם אדפטציה לכלים מקוונים. אני רק רוצה לומר שהכלים האלה הם כמובן רלוונטיים גם לחיים הנורמליים ששכחנו, חיים של כיתה שבהם המפגש נוצר באופן טבעי עם התלמידים, ואני מזמינה אתכם פשוט לחשוב על הכלי הזה לא רק בצורה המקוונת שלו, אלא גם בצורה, אני לא רוצה להגיד הרגילה, כי כבר לא ברור מה רגיל, אבל גם בצורות אחרות. אז זאת הערה חשובה מבחינתי. אנחנו במרכז, כמו כולם, חושבים על הוראה באופן מקוון, אבל יותר מזה אנחנו עוסקים בשאלה של הוראת רוח בכלל. ואנחנו במרכז מנסים לבנות וגם לאסוף כלים חדשניים להוראת רוח. אם זה אומר כלים שקשורים בטקסט, בהוראת טקסט, קריאה, כתיבה, דיון, הערכה, כל הדברים האלה זה דברים שאנחנו מנסים, וביומיום אנחנו מפתחים תכנים שקשורים בהם. ואנחנו נציג כאן איזושהי הכירות עם אחד או שניים מהכלים שאנחנו עובדים איתם, ושני המפגשים הבאים גם הם יעסקו בכלים, אחד קשור במשחקיות בהוראת טקסט, והשלישי בדיון סביב טקסט. אתם מאוד מוזמנות ומוזמנים להצטרף גם למפגשים הבאים. אחרי הקדמה הארוכה הזו, אני אשמח להתחיל. אנחנו בחרנו למפגש הזה לעסוק בטקסט של ויקטור פרנקל, ברוח הימים, אבל זו כמובן רק דוגמה. כל אחד מכם מורה למקצוע אחר, ואתם כמובן יכולים לחשוב תוך כדי המפגש איך הדבר הזה, איך הכלים האלה יכולים להתאים גם לטקסטים שאתם מלמדים. אז אני אפתח בשיתוף מסך. זה המנטימנטר, כלי לאיסוף תשובות, ובמייל ששלחתי לכם אתמול, או לחלקכם הבוקר, צירפתי סיפור קצר שמספר ויקטור פרנקל על אחת מהחוויות שלו במחנה, על אותו אסיר שנפטר מטיפוס, אבל ויקטור פרנקל ממשיך אחרי הסיפור ומסביר למה הטיפוס החליט דווקא להכריע את האסיר הזה באותה נקודה. ביקשתי מכם בשש מילים
לנסח מה לדעתכם הסיבה למות האסיר, או מה התשובה שפרנקל יכתוב. אז יש פה כל מיני תשובות, רובן בשש מילים, וכל הכבוד על זה, כי הוא חשש שבאמת חלומו יתגשם. זה מעניין. הסוף לא נראה באופק, חוסר תקווה. האסיר איבד תקווה שהחלום יתגשם. התאריך מהחלום גרם לו לאבד תקווה. לאסיר כבר לא הייתה תקווה שישוחרר. הוא איבד את המשמעות שהתקווה לשחרור נטעה בו. אני חושבת שהמילה שחוזרת פה היא תקווה, ואתן בהחלט, כל מי שענה תודה, אני שיתפתי את המסך, אתם כשעניתם את התשובה לא יכולתם לראות את התשובות שכולם כתבו, אני משתפת את המסך של המנחה במנטימנטר, ואני כמובן יכולה לראות את התשובות. מי שירצה עוד הסבר על הכלי הזה בסוף המפגש בשמחה רבה. אני רוצה להראות לכם את התשובה שניסח ויקטור פרנקל לשאלה הזאת, וככה הוא אומר, אסיר שעבדה אמונתו בעתיד, גורלו נחתם. אז זאת התשובה בשש מילים של ויקטור פרנקל, שמופיע מיד בסוף הקטע ששלחתי. אמונתו ותקוותו, אני חושבת שאפשר להחליף את המילים האלה. אני חושבת שרובכם הגעתם לנקודה שויקטור פרנקל מנסח, שעליה אנחנו גם הולכים לדבר היום על השאלה הזאת של התקווה בעתיד, מציאת משמעות, ואיך זה קשור לגורלם של אנשים שנמצאים בתוך סבל גדול. כמו שאמרתי, הסיפור כרגע שאנחנו מתמקדים בויקטור פרנקל הוא רק מודלינג מבחינתנו, בחרנו טקסט שוב שקשור ברוח הימים. כל טקסט וטקסט יכול לשמש, אפשר לעבוד איתו בשיעור מסוג כזה. כפי שאנחנו ממשיכים עם ויקטור פרנקל, אני רוצה רגע להגיד משהו על יחידת הוראה. מעין פעילות קצרה ששלחתי לכם במייל לפני המפגש, היא חלק ממבנה רחב יותר של יחידת הוראה, שאנחנו מאמינים שבשלמותה מייצרת למידה משמעותית יותר. אז כמו ש... רגע, שלומית, תחזרי על המשפט הזה, כי זה היה קצת קטוע. בסדר, תודה. בעצם יחידת הוראה זה איזושהי יחידה שלמה וגדולה יותר, שמפגש הזום הוא חלק ממנה, אבל היא מורכבת מאוד חלקים, מתוך הבנה שמפגש בתוך הזום קשה שהוא יהיה זמן למידה משמעותי, יש לו חשיבות עצומה, אני תכף אגע בזה, אבל לבדו קשה להחזיק, כלומר רק באמצעותו קשה מאוד להחזיק למידה משמעותית. סליחה על המושג, אבל אני לא מתכוונת לזה במשמעות המכובסת, אני מתכוונת לזה פשוט כיחידה של משמעות רחבה. אז ניסחנו פה מבנה מאוד כללי, אבל אני מקווה שהוא כן יוכל לתת לכם, ולכן איזושהי מסגרת שתסייע לכם בבנייה של יחידת הוראה. אז דבר ראשון, לפני מפגש הזום, אנחנו שלחנו מעורר איזושהי פעילות קצרה, היא יכולה להיות משחקית, היא יכולה להיות קריאה, היא יכולה להיות צפייה בסרטון. המטרה שלה היא לייצר חיבור לנושא, לייצר מחויבות של הלומדים לשיעור, זאת אומרת, הם מגיעים כבר שהם יכולים לתת משהו. השם שלהם נמצא על המסך, או מה שהם כתבו נמצא על המסך. הדבר הזה מייצר מחויבות. והדבר הנוסף זה לתת ידע. לפעמים אנחנו רוצים שהתלמידים פשוט יגיעו עם ידע כבר לשיעור. כולכם עושות ועושים את זה. אני חושבת שבמפגשי זום יש לזה חשיבות מאוד גדולה, בגלל שהזמן כאמור בזום הוא קצר מאוד וממוקד מאוד. אז אנחנו שלחנו איזשהו קטע קצר על ויקטור פרנקל עם שאלה, ואז אנחנו מקרינים את זה בתחילת השיעור. אני כבר אעבור על כל מבנה יחידת ההוראה. בזמן המפגש, כמו שאמרתי, זה זמן קצוב, וזה זמן של מפגש. מה שלא מתאפשר בלפני ובאחרי, קורה בזום, וזה שהתלמידים רואים אחד את השני, ויש להם זמן לתקשר ולחוות לימוד ביחד. אני חושבת ששווה כשבונים את מפגש הזום לזכור שזה הזמן שמיועד לזה בין היתר, למפגש שמייצר גם את השמחה שפשוט שיש בלימוד משותף, ואת ההתלהבות שלפעמים קשה לייצר אותה כשנמצאים לבד בבית. אין הרבה זמן בזום, זה צריך להיות ממוקד, ואנחנו ננסה היום לראות איזה כלים אפשר להשתמש בזמן שנמצאים בו ביחד.
מה שקורה אחרי המפגש זה שחשוב מאוד שתתבצע למידה עצמאית, שהיא קשורה כמובן במה שקרה במפגש, אם זה שימוש באותו כלי, אם זה המשך של אותו טקסט, אם זה אותו תוכן, אם זה משימת כתיבה, בסוף המפגש אני אתייחס לזה, אבל אני חושבת שזה די ברור שלמידה מתרחשת לא רק בתוך הזום, אלא אולי בעיקר, המילה בעיקר היא לא נכונה, אלא גם לפני ואחרי. אז עד כאן אני חושבת ההקדמה קצת ארוכה. בואו נצלול לתוך השיעור או יחידת ההוראה או מפגש זום בתוך יחידת ההוראה שאנחנו הכנו להיום. אנחנו שוב ננוע בין לעבור את השיעור כלומדים, לבין לדבר על הרציונל שעומד מאחוריו. שוב, כל שאלה, אז בשמחה ובצ'אט, בינתיים אני רואה, אז... טוב, אני אתן לשובי להמשיך בעבודתה המסורה. יופי. אוקיי, אז מעט ידע בשבילכם על ויקטור פרנקל. אולי לתלמידים הייתי שולחת מצגת, יש מצגת מצוינת של אריאלה נויברט, שהיא מדריכה למחשבת ישראל, שיצרה מצגת מאוד יפה על ויקטור פרנקל, הייתי שולחת את זה לתלמידים, אני אשלח לכם את זה גם במייל שתוכלו לראות, לא יודעת אם למישהו יהיה בזה צורך, אבל כבר עברנו קצת את הנושא, ובכל מקרה, אני גם לא מצפה שתיקחו את הדבר הזה לתלמידים, אבל אפשר, לא הייתי מנצלת עכשיו את הזמן בזום, לתאר את זה או לספר על חייו של ויקטור פרנקל, הייתי עושה את זה לפני, אני פשוט שיערתי שרובכם מכירים. אבל ויקטור פרנקל הוא רופא, נוירולוג, ומייסד אולי שיטת הלוגותרפיה, שיטה שמדברת על מציאת משמעות ככלי טיפולי. ויקטור פרנקל או פרנקל נולד בווינה, קיבל את ההסמכה שלו לדוקטורט, אני חושבת שכבר בשנת 1930, זאת אומרת, לפני השואה, גם את השיטה, את הטיוטה הראשונה לספר שלו, הלוגותרפיה, כבר הייתה מונחת אצלו לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה, ובמהלך המלחמה הוא עבר כל מיני חוויות, כולל מחנה ריכוז, ואת התובנות שלו הוא ניסח אחרי זה בהרבה מאוד ספרים, והדבר הזה, החוויה הזאת כמובן הייתה מעצבת ומשנה חיים בשבילו, אבל המשיכה את המחקר שלו בשיטת הלוגותרפיה, שכאמור כבר הניסוח הראשוני שלה היה קיים לפני. אני לא ארחיב פה עוד על ויקטור פרנקל, אני רק אגיד שאני חושבת שבימים כאלה, אפרופו לימודי רוח ואפרופו הוראת טקסטים, יש משהו מאוד מחזק עם אנשים, עם הפירמידת הצרכים של מאסלו, והצורך כביכול הפיזי בא לפני הצרכים הגבוהים יותר, שוב, אין לי ויכוח עם הדבר הזה, אבל אני חושבת שוויקטור פרנקל מוכיח לכולנו שגם בתקופות קשות, מציאת משמעות ועיסוק ברוח, זה דברים שהם חיוניים. הם חיוניים, ולכן גם התפקיד שלנו בימים אלה, לא שאני משווה, אבל שווה לזכור את הדבר הזה, שהמשמעות של, גם לתלמידים, היכולת שלהם לתפקד טוב בזמנים קשים, יכולה להיות קשורה ברוח, ובמזון הרוחני שחלק מאיתו, חלק ממנו אנחנו יכולים לספק להם. אז כל זאת הייתה הקדמה. בחרתי טקסט מתוך האדם מחפש משמעות, טקסט, ערכתי אותו, זה טקסט קצר, אבל הוא כן ברמה גבוהה, לא אחד מהטקסטים הרגילים שקוראים, פשוט הטענתי את זה לכם, ואנחנו נעבוד עליו בשיעור הזה, במפגש הזה. אז הדבר הראשון שנעשה, זה יהיה לקרוא את הטקסט. זה השלב הראשון בעצם כשאנחנו באים לעבודה עם טקסט כזה. ומי שהיה פה במפגשים הקודמים יודע שאנחנו דוגלים במחשבה שהקריאה של הטקסט עצמה היא כבר חלק מהלמידה, וחלק מהחוויה של הלומד. אז התנסינו במפגשים הקודמים בכל מיני סוגי קריאות, היה לנו מפגש שממש הוקדש לנושא של קריאה וכתיבה, אז אני לא אעשה היום הרבה או לזה מתודות או כלים לקריאה, אבל אנחנו כן נתנסה באחת, שתיים, כי בעצם, שוב, החשיבות של החלק הזה היא מאוד גדולה. אז הקריאה הראשונה שנעשה, ואני אבקש מכם בשביל זה לפתוח מיקרופון עם מי שירצה לקרוא, היא תהיה קריאה יחסית פשוטה, אנחנו נקרא לפי שורות, לא משפטים, שורות. זה אומר שבסוף שורה,
מי שקרא את אותה שורה מפסיק, ומישהו אחר מתחיל את השורה הבאה, כאמור, עד סוף השורה. אפשר לקרוא פעמיים, זאת אומרת, אפשר להצטרף פעמיים, אין בעיה, ואנחנו נשמח לשמוע כמה שיותר. אז אני רגע אהיה בשקט, אני מסוגלת להיות בשקט, ובקש ממי מכם שירצה לקרוא, שתרצה לקרוא, לפתוח מיקרופונים, בבקשה. אמת, חיפושי האדם. כן, אולי אני אגיד משהו לפני. תמשיכי. כן, עכשיו אנחנו נהיה נימוסים. אבל כשעושים קריאה כזאת, ועוד בסוף אני אדבר על סוגי הקריאות, אגיד משהו קצר על זה, סוג של קריאה כזאת נקרא קריאת פופקורן, שאנחנו לא מחלקים בינינו, אלא אנחנו, מי שמתחיל לקרוא, מתחיל לקרוא. זה יכול לייצר מצב ששני אנשים יקראו, שני תלמידים, שני לומדים יקראו ביחד, זה בסדר, מישהו יפסיק ואחר ימשיך. פשוט צריך, באמת, המתודה הזאת דורשת איזה קשב לקבוצה, כדי שכל אחד, שלא יקרה הרבה מצבים שזה, וזה כמובן קורה שהשני אנשים מתחילים לקרוא ביחד. אז נתחיל מההתחלה. באמת חיפושי האדם אחר פשר וערכים עלולים לעורר מתיחות פנימית ולא להשרות שיווי משקל פנימי. אולי המתיחות זו עצמה היא תנאי קודם הכרחי לבריאות הנפש. הרי אני מעז לומר כי אין לך דבר בעולם שעשוי לעזור לאדם להתגבר, אף על הגרוע מכל, כמו הידיעה כי יש פשר לחייו. תמשיכי, עד סוף השורה. הרבה חוכמה גנוזה במאמר. במאמר ניטשה, מי שיש לו למה שלמענו יחיה, הוא יוכל לשאת כמעט כל איך. הנה ככן, יכולים אנו לראות, כי בריאות הנפש מבוססת על מידת מה של מתיחות, הלא היא המתיחות. בין מה שאדם כבר פעל ובין מה ששומע עליו לפעול, או הפער בין הווייתו של אדם ובין מה שראוי הוא להיות. מתיחות כזו תבועה במהותו של האדם, ולכן הכרח בה לתקינות הנפשית. מכאן שאסור לנו להסס... להמשיך? מלהטיל על אדם את התפקיד להגשים פשר פוטנציאלי. רק בדרך זו אנו מעוררים את שאיפתו לפשר מחביונה. לא מאוסטסיס, מצב של היעדר מתיחות דרוש לאדם, אלא מה שאני מכנה נו דינמיקה. היינו. הדינמיקה הרוחנית בשדה מתיחות קוטבי, שבו הקוטב האחד הוא הפשר שיש להגשימו, והקוטב האחר הוא האדם שעליו תפקיד הגשמת הפשר. יופי, תודה רבה לכל מי שקראה. אני רוצה לומר שככל שמתנסים בקריאה עם תלמידים יותר פעמים, השיטות הופכות להיות קצת יותר ברורות להם, אבל צריך ללמוד את זה, צריך לעבוד על זה כדי שזה יהיה יותר שוטף. אני חושבת שלא כדאי לוותר על זה, זה כמו שראיתם מייצר משהו, שיותר אנשים קוראים ושומעים את הקול של עוד אנשים שמשתתפים במפגש. אני נתנסה בעוד קריאה, א', כי אני חושבת שחשוב לקרוא טקסט פעמיים לפחות, ובית אני רוצה לחשוף אתכם לעוד איזה כלי קטן שיש בקריאה. אני חושבת שגם לקרוא כמה פעמים עם תלמידים מאפשר לעוד תלמידים להצטרף לקריאה. אולי בפעם הראשונה הם לא, יש מילים לא ברורות, הם לא יודעים איך לקרוא אותם, אבל ברגע שקראו פעם ראשונה, תלמידים שמעו, יהיה יותר, אני חושבת, ביטחון גם לתלמידים שפחות משתתפים להצטרף לקריאה השנייה והשלישית, וחשוב לקחת גם את זה בחשבון. הסתכלות שלכם על הטקסט, תקראו אותו רגע בעיניים. אני אשמח אם בצ'אט תוכלו לכתוב מהי המילה המרכזית, או נקרא לזה, כן, המילה המנחה, זה מושג שקצת, יש אותו בתנ"ך, בספרות, אבל מהי המילה שאולי מופיעה אחר בפעמים בפסקאות שקראנו, אם תוכלו לכתוב בצ'אט.
אוקיי? אנשים כותבים פשר. אתם יכולים רגע לספור כמה פעמים מופיעה המילה הזאת? מי שספרה וספר ויכול לכתוב לנו בצ'אט, נודה לו מאוד. גם המילה מתיחות. אז מי שכתב את המילים, אנא ציינו כמה פעמים מופיעה המילה הזאת. אז פשר, 5 או 6, מתיחות, המילה אדם, איתן מוסיף לנו. כמה פעמים מופיעה המילה אדם? אדם, 5 פעמים. חושבת שיותר. בכל אופן, בוא נגיד ככה, תוך דקה של הסתכלות התבוננות בטקסט, מצאנו את המילים החשובות, פשר, אדם, אדם 8 פעמים, כן, אני חושבת שאדם זאת המילה המנצחת, שזה כל כך מתאים לויקטור פרנקל, בין אם זה המילה אדם או בין אם זאת המילה פשר, אלה המילים החשובות שיש בטקסט. קריאה שאתם יכולים לעשות עם המידע הזה, אני חושבת שזאת קריאה מאוד מוצלחת, ואנחנו נתנסה בה עכשיו, זה לקרוא עד המילה ולעצור כשקוראים אותה. זאת אומרת, אם אני האדם הראשון שקורא, אני קוראת אמת, חיפושי האדם. אני מפסיקה ומישהו מחליף אותי, עד שאותו אדם מגיע עוד פעם למילה אדם, הוא קורא את המילה ונעצר. בסדר? אז עכשיו אנחנו לא עושים שורה-שורה, אנחנו קוראים עד המילה שהחלטנו, שהיא אחת מהמילים המרכזיות בטקסט. יכולנו לעשות את זה עם פשר או עם איזה מילה שהיינו רוצים. כאמור, מי שבוחר, זה גם יהיה בפופקורן, קורא עד המילה אדם, שזאת המילה שבחרנו, קורא אותה ומפסיק. אז בואו ננסה את הקריאה הזאת. בבקשה. אמת, חיפושי האדם. אחר פשר וערכים עלולים לעורר מתיחות פנימית, ולא להשרות שיווי משקל פנימי. אולם מתיחות זו עצמה, היא תנאי קודם לבריאות הנפש, הרי אני מעז לומר כי אין לך דבר בעולם שעשוי לעזור. תקראי את המילה. נתגבר על אף הגרוע מכל, כמו הידיעה שיש פשר לחייו, הרבה חוכמה גנוזה במאמר, מי שיש לו, למה, למה, למה שלמענו יחיה, הוא יוכל לתת כמעט כל איך. הנה ככן יכולים אנו לראות כי בריאות הנפש מבוססת על מידת מה של המתיחות, הלא היא המתיחות בין מה שאדם כבר פעל ובין מה ששומה עליו לפעול, או הפער בין הווייתו של אדם ובין מה שראוי הוא להיות. מתיחות כזו תבואה במהותו של האדם. ולכן הכרח בה לתקינות נפשית. מכאן שאסור לנו להסס מלהטיל על אדם את התפקיד להגשים פשר פוטנציאלי, רק בדרך זו אנו מעוררים את שאיפתו לפשר מצוויונה. לא הומאוסטיסטס, מצב של היעדר מתיחות דרוש לאדם. אלא מה שאני מכנה נו דינמיקה. היינו, הדינמיקה הרוחנית בשדה מתיחות קוטבי, שבו הקוטב האחד הוא הפשר שיש להגשימו, והקוטב האחר הוא האדם. שעליו תפקיד הגשמת הפשר. יופי, תודה. בקריאה הזאת מדגישה מילה שאנחנו רוצים לתת לה מקום, אדם או פשר, מה שהיינו בוחרים, ושוב, היא גם מייצרת איזה משחקיות, איזה מתח שמי שקורא את הטקסט עוקב אחריו קצת יותר ברצינות כדי לחפש את המילה. אז, וכאמור, פשוט חזרה על קריאת הטקסט. הטקסט הזה הוא כאמור מורכב, אם הייתי עושה אותו עם תלמידים, הייתי אולי משתמשת בעוד כל מיני קריאות, הייתי עושה עכשיו היא משתמשת באיזשהו כלי לפענוח של מילים מסובכות שיש פה, שאני הייתי משערת שתלמידים, אולי גם אנחנו לא עד הסוף מכירים, אבל כאמור, אנחנו גם בדוגמה וגם כמה שאני רוצה לעשות זה עבודה פרשנית באורית על הטקסט, ולכן אני מדלגת על השלבים שאולי הייתי עושה עם תלמידים, אבל אני מציינת שבהחלט יכול להיות שבטקסט מסובך
שאני מאוד מעודדת להשתמש בטקסטים מורכבים, כמו שאומרת אצלנו מנהלת המרכז נטע שפירה, התלמידים עומדים על קצות האצבעות. הם לא נופלים, אבל הם כן צריכים להתרומם. אני מאוד מעריכה את החשיבה הזאת על תלמידים, אבל כאמור, טקסטים שאתם תבחרו יהיו הטקסטים שיתאימו לכם. בואו נעבור לחלק המרכזי שבו אנחנו נעבוד על הטקסט, ולכלי הזה אנחנו קוראים הטקסט במרכז, וזה איזשהו כלי שמאפשר תגובות של ביאור הפרשנות על טקסט. אני אומרת טקסט במובן הכללי, זה יכול להיות טקסט מילולי, זה יכולה להיות תמונה, זה יכול להיות כל מיני דברים אחרים שאנחנו היום מכנים טקסט, אבל אנחנו פה נעשה את העבודה על טקסט ליטרלי, מה שנקרא. אז בואו רגע בקצרה נעבור על השלבים. הדבר הראשון זה קריאה משותפת של הטקסט, עשינו אותה, והזכרתי ששלב הקריאה מייצר למידה וחשיבה. אני מאוד מאוד מאמינה בזה, ולא כדאי, חשוב מאוד לקיים את השלב הזה. השלב הבא זה תהיה איזושהי שאלה מנחה בעקבות הטקסט, או חלק מתוך הטקסט שהמורה או המנחה בוחר לקחת, לא חייבים לעבוד על כל הטקסט. על השאלה המנחה הזאת מבקשים מהלומדים לענות, וזה בעצם עיקר הכלי, תכף תראו איך זה מתנהל. את התשובות שלהם לשאלה הם כותבים מסביב לטקסט ממש. אנחנו בחרנו בכלי של גוגל דוקס, מיד שוב היא תשלח לכם בצ'אט קישור לאותו גוגל דוקס, אנחנו נתנסה בזה, אבל יש כל מיני כלים שאפשר לבצע את זה בהם, אני חושבת שגוגל דוקס זה הכלי הכי נוח, ושוב, בסוף השיעור אני אשמח להישאר ולחשוב איתכם על כלים נוספים, או על קצת הסבר על הכלי הזה. אנחנו כרגע לא נעבור לשלב הבא, אנחנו נשאר רגע עם השלבים עד כאן. שובי שלחה, אני חושבת, בוא נראה, שובי שלחה בצ'אט לינק שדרכו אתם יכולים לפתוח את מסמך הגוגל דוקס שהכנו למפגש הזה. אני יודעת שיש כל מיני בעיות בצ'אט של זום, לפעמים הלחיצה לא עובדת וצריך ממש להעתיק את הקישור, לפתוח את האינטרנט שלכם, להדביק את זה שם בשורת כתובת ואז זה ייפתח. בגדול הלינק אמור לעבוד, אני אעבור עכשיו בעצמי, ואני אראה שכבר... כבר נכנסו כמה. אני ברשותכם אשתף את המסך, למרות שאתם רואים את זה אצלכם, מי שפתח, מי שלא פתח, שוב אפשר לכתוב בצ'אט, ואנחנו ננסה לעזור, לפתוח את מסמך הגוגל דוקס שהכנו לפני, ותראו איך זה נראה. במרכז הדף, לקחתי את אחת הפסקאות שקראנו, ובראש הדף יש... שאלה בעקבות אותו קטע טקסט, מה בין מציאת משמעות והגשמת פשר לבין בריאות הנפש? קריאה של הפסקה הזאת יחד עם מה שקראנו לפני כן בטקסט עצמו, יכולה לייצר תשובה. מה שאני אבקש מכם עכשיו זה לנסות לנסח איזושהי תשובה, לבחור אחת מהמשבצות, כזאת שעדיין פנויה, ולכתוב שם את התשובה שלכם. ניתן לזה עכשיו כמה דקות, אתם יכולים לקרוא שוב את הפסקה, להעמיק בה ולנסות לנסח תשובה. כאמור, אנחנו פה בצ'אט אם מישהו עדיין לא הצליח לפתוח את מסמך הדוקס. אז בבקשה.
שלומית, אני יכולה לשאול משהו? כמובן. אני לא יכולה לכתוב על המסמך, אני לא יודעת למה. פתחתי אותו ואני לא יכולה לכתוב עליו. יש משהו לא... שאני צריכה לעשות? לרוב, אני אגיד את זה גם אולי בסוף, העבודה על דוקס מצריכה ממי שפתח את המסמך לאפשר עריכה למי שהוא שולח לו את הקישור. יש גם מצב שרק להסתכל, שאנשים יכולים לפתוח ורק להסתכל, אבל לא יכולים לכתוב. במצב כרגע, זה, אני שיניתי את זה לעריכה, ואני רואה שהרבה אנשים מצליחים לכתוב. אני לא יודעת מה הבעיה, זה קצת מוזר, okay. האמת. בסדר. אבל בואי ננסה בסוף לפתור את הבעיה הזאת, בסדר? גם אני לא מצליח לכתוב. טוב, בסדר. אני רק אעיר על זה שחשוב לשים לב שאתם לא מנסים לכתוב על השיתוף מסך של שלומית. כלומר, כשהמנחה או מישהו משתף מסך, אם זה קובץ או אם זה דברים שיש בהם קישורים, המשתתפים לא יכולים לערוך או להיכנס מהמבט הזה, אלא אם אתם צריכים לפתוח את זה בלשונית אחרת במחשב. אוקיי, תודה. תודה שובי, זאת הערה מאוד חשובה. אוקיי, יש לא מעט מכם שכותבים, בגלל שאני רוצה שנקפיד על הזמנים של המפגש הזה, אז אני, ככה תנסו לסיים את הנקודה, אני חושבת שאפשר פה לתת זמן, לא צריך כל עוד כותבים, אז אפשר, אבל אנחנו נתקדם, ואני רוצה לקרוא חלק מהדברים שכתבתם, ולנסות לדבר תוך כדי על סוג הכלי הזה שנקרא טקסט במרכז. דבר ראשון, ויזואלית, אני חושבת שלכלי הזה יש הרבה כוח, ולא יודעת, במסורת היהודית יש לנו, אני חושבת, את הגמרא שאולי יכולה לתת סוג של השראה לדבר כזה, אבל יש איזשהו טקסט מרכזי, והוא נמצא ממש ויזואלית במרכז הדף, ומסביבו יש מחשבות, רעיונות, פירושים, באורים, כל מה שאתם תבחרו לשים מסביב. ואני חושבת שיש לזה כוח מכמה בחינות. הדבר הראשון זה שלהכל יש מקום מסביב, ודבר שני זה שהכלי הזה של הגוגל דוקס, מבחינת עבודה עם תלמידים, אני חושבת שהוא גם פשוט, יחסית, וגם יש לו יתרון בזה שתוך כדי שעובדים על המסמך, הוא נוצר מול העיניים ממש. ויש בזה כוח כשאתה רואה שכולם עובדים. אני מאוד, אני חושבת שזה, אני לא יודעת, יכול להיות שגם אתם בחוויה שלכם עכשיו תוכלו להוסיף או להעיר על זה, אתם מוזמנים בצ'אט לכתוב את המחשבות שלכם על זה, אבל אני חושבת שיש לזה כוח. עכשיו בואו נדבר קצת על מה שכתבתם. הטקסט הזה כמה הוא לא קל, ולנסות לפצח מה הקשר בין למצוא משמעות לבין בריאות הנפש שעליה מדבר ויקטור פרנקל, נמצא פה בתוך הקטע שכתבתי, ובואו נראה מה כתבתם. תחושת משמעות והגשמת פוטנציאל תורמת לבריאות הנפש. חשוב לי להגיד עוד משהו אחד קטן. השאלה ששאלתי מאפשרת תשובות מכל מיני סוגים, זאת אומרת גם כל מיני העמקות. יהיו כאלה שיכתבו את ואני חושבת שככה זה גם עם התלמידים, זה מאפשר לתלמידים לכתוב תשובות מכל מיני כאילו רמות עומק, ואנחנו בטח גם נראה את זה פה, ובעיניי זה יתרון. סליחה, אלון, אני חושבת, אבל שיתפת מסך, אם תוכל לא לשתף אותו. בכל מקרה, אני אשתף שוב חזרה את המסך שלי. אוקיי, רק שלאדם יש משהו עתידני לקוות לו, פשר, משמעות, יפעם בו רצון להמשיך ולחיות, וזה בריאות הנפש. בריאות קשורה לאיזון, ואיזון נובע מהתמודדות מסוימת עם מתחים. לא מצב של כיפאון, אלא של איזון פעיל. אני חושבת שזה יפה לדבר פה על איזון, כי באמת המילה פה מתח בהקשר של בריאות נפש היא מאוד מעניינת. בוא נראה עוד מה כתבתם על זה. כשאדם מוצא משמעות במעשיו, סביר להניח שימצא טעם לחייו. בריאות הנפש יכולה להישען גם על מעשים יומיים פשוטים ביותר אשר מעניקים טעם. אדם המוצא טעם ומשמעות עשוי למצוא גם מנוח לנפש. אדם בריא נפשית מסוגל להתמודד עם מתיחויות בין מה שעשה לבין מה שעליו לעשות. כשילדים גדלים בתוך עולם ערכי משמעותי וברור, הם לא עבודים בחלל ונראה שהם אנשים בריאים ושמחים יותר. אדם המחפש משמעות בחייו הוא אדם שיש לו סיבה לקום כל בוקר, הוא אדם שיש לו למה.
או למה. הוא מרגיש חיוניות, התלהבות ותשוקה להשפיע ולתרום. בוא נראה פה, מציאת משמעות והגשמת פשר תבועות באדם. הוא מחפש אחריהן ורוצה להגשימן. אך דבר זה יכול לגרום למתיחות, העלולה לפגוע בבריאות הנפשית של האדם. האמת שזה, אני חושבת, מעניין, כי לפי הבנתי, מה שוויקטור פרנקל אומר, דווקא המתיחות הזאת, שהיא באמת מתפסת בינינו כדבר קשה מאוד, והדבר הפוך אולי מבריאות נפשית, דווקא ויקטור פרנקל מדבר על הכוח שיש לדבר הזה בבריאות הנפשית. שוב, אנחנו לא בשיעור פה, אני חושבת שאם תלמידים הייתי מנסה לחלק את התשובות, לראות איזה תשובות יש פה. כאמור, אפשר לעשות עם זה הרבה מאוד עבודה, עכשיו שכל התשובות האלה נמצאות על הלוח. אני רגע מפסיקה את השיתוף מסך הזה, וכאמור, כמעט ולא התייחסתי לתוכן של דברים שכתבתם, בכיתה יש הרבה מקום להתייחס לתוכן הזה, אני בעיקר רוצה להתמקד בכלי. בואו נחזור רגע למצגת, ותראו את השלב האחרון, שהשלב האחרון הזה יש לו גם הרבה כוח לגדול ולהיות כל מיני דברים שאתם יכולים להוציא ממנו. בשלב האחרון, הלומדים או המנחה, המורה, המורה, קוראים את התשובות השונות, הלומדים עצמם יכולים לבחור תשובה אחת עליה הם מעוניינים להגיב. ואז מה שאפשר לעשות, זה ניתן להגיב על הקובץ עצמו, זאת אומרת, יכול להיות שאפשר עכשיו באותה משבצת שמישהו כתב, לכתוב לו תשובה למה שהוא כתב או תגובה, אפשר בצ'אט של הזום להגיד, בואו תבחרו איזושהי תגובה ותנסו לכתוב משהו על גבי התגובה הזאת, או אולי שיתוף בעל פה, כשאחד מהתלמידים פותח מיקרופון ונגיב על משהו, בואו ננסה את הדבר הזה בצ'אט של הזום, תסתכלו שוב על התשובות שנכתבו שם, ותנסו לכתוב עוד תגובה למישהו ספציפי, עוד תגובה כללית על תשובות, על דברים שנכתבו, ניתן לזה דקה רק שתוכלו להתנסות בכלי הזה. אני רואה ששוב היא פה כתבה, שאפשר גם להתכונן לדבר הזה מראש, ולבקש מהם לכתוב, ואחרי זה רק להדביק את זה בגוגל דוקס. זה, ברגע שהכלי הזה אצלכם, אתם יכולים להשתמש בו כמובן במגוון דרכים. אז אנא כתבו בצ'אט איזושהי תגובה, ואני אשתף שוב, למרות שלכולכם יש את זה במחשב שלכם, את הגוגל דוקס, אני אשתף אותו שוב, ובואו נראה קצת תגובות לדברים שנכתבו. כן, רחל, בשמחה, אני יכולה לצרף את זה למייל, ואני יכולה גם בסוף המפגש הזה, אם תישארי ותשאלי, אני בשמחה גם מדגים לך. אז כאמור, אני אבקש מכם עכשיו בצ'אט של הזום, להגיב, אני רואה שיש פה אנשים שמגיבים גם על הגוגל דוקס עצמו, בשמחה, מצוין, כרגע שוב, אנחנו לא באיזה הוראה מסוימת, מאוד נוקשה, אנחנו רק רוצים להתנסות בלהגיב אחד לשני. אם בוחרים להגיב בתוך המסמך גוגל, אפשר לבקש מהתלמידים שהתגובות שלהם, נגיד להדגיש אותם בצבע אחר, כדי שיהיה ברור שזו תגובה על תגובה. כן, כמו שאני לא יודעת מי פה הדגיש בוורוד, אבל מצוין. זה בהחלט חשוב כדי לייצר איזושהי הפרדה בין תגובות ראשוניות לשניות, ואפשר שוב להמשיך עם העבודה הזאת עוד ועוד. תוך כדי שאתם עושות ועושים את זה, אני אגיד משהו אחד חשוב, אני חושבת. אתם רואים שבעבודה הזאת, על הכלי הזה, התפקיד של המנחה הוא בעיקר לאסוף ולהנחות את הלמידה עצמה. מה שקורה פה זה, הלומדים בעצמם, כותבים את הפירושים שלהם ואז מגיבים אחד לשני. ככל שהשאלה שתבחרו תהיה יותר ממוקדת, או להפך, אני לא יודע, תוכלו לעשות עבודה לפי הצרכים שלכם, אבל בעצם, אני חושבת שהכלי הזה, אחד החוזקות שלו, זה שתלמידים בעצמם פועלים. הייתה פה שאלה איך עובדים על זה עם כיתה הטרוגנית.
שוב אני אגיד, יכול להיות שאפשר לשאול, לעשות נגיד מסביב לטקסט, צד ימין זו שאלה אחת, צד שמאל זו שאלה אחרת, כשצד ימין זו תהיה שאלה קצת, שאלה קצת יותר פשוטה, אולי שאלה יותר צורנית, או שאלת הבנה, ושאלה מצד שמאל תהיה יותר מורכבת, ואז התלמידים יכולים לבחור באיזה צד הם עונים. שוב, צריך לחשוב על כיתה הטרוגנית, זה אתגר מאוד גדול, אבל דווקא פה, שאתה לא צריך להרים יד ולהשתתף וכולם שומעים, אלא כולם יכולים לכתוב מסביב, אני חושבת שדווקא לכיתות הטרוגניות, הכלי הזה הוא יתרון. אז אתם כותבים פה כל מיני דברים, בואו קצת נראה, אז הנה יש פה את התגובה לאדם בריא נפשית, אז מסכימה לחלוטין, היכולת להתמודד עם מתיחות היא אבן בוחן לחוסן נפשי. יש פה מישהי שהגיבה או שהגיב, מעניין שלקחת את זה לכיוון הילדים, זה נכון, גם אני חשבתי על זה שזה קישור מעניין, בוא נראה פה, כל כך נכון ומתאים לתקופה שלנו, בה אנשים רבים מרגישים שאין להם משמעות, כן, אהבתי את הבחירה במילה איזון, השאיפה להיות במצב זה, יופי, אז וגם פה בצ'אט, איתן כתב, עניין האיזון מחדד מאוד, היופי של איזון פעיל בעקבות ההתמודדות עצמה עם המתחים, שלא מביאים לקיפאון וחרדה, לתחושת איזון טובה ומרגיעה. אז שוב, השלב הזה בשיעור הוא בעצם עבודה, כאילו מעמיקה יותר, שמאפשרת סוג של דיון. אני לא חושבת שזאת הגדרת הדיון, אבל אתם רואים שהתגובה אחד לשני כן יכולה לייצר דברים שיכולים גם להיווצר בדיון, שקשה מאוד לייצר אותו בזום, ומי שיהיה איתנו במפגש השלישי, אנחנו אולי נדבר על זה קצת יותר. נחזור רגע למצגת, השלבים האלה שכתובים פה, אתם תקבלו את המצגת, אז תוכלו להסתכל עליהם שוב פעם, ואני רוצה לעבור לדבר אחרון ויחסית קצר. כמו שאמרתי בהתחלה, מבנה של יחידת הוראה כולל את המפגש בזום, אבל לא רק. והיינו רוצים לעודד, או המחשבה שלנו היא שהלמידה עצמה מתבצעת לפני ואחרי, וזה חלק לא פחות חשוב, ואולי מאוד חשוב, בלמידה. אז נתתי פה דוגמאות ורעיונות למשימה ללמידה עצמאית שעכשיו אפשר לשלוח את התלמידים איתה. סוג ראשון של משימות שאפשר לתת, זה דבר שהוא להשתמש בכלי. למדנו עכשיו כלי של הטקסט במרכז, יכול להיות שאנחנו יכולים לשלוח גוגל דוקס נוסף לתלמידים, הפעם כל אחד בבית שלו יעשה את אותו דבר על טקסט אחר, עדיין יש לזה כוח, זה אמנם לא כולם עושים את זה באותו זמן, אבל כשהתלמידים ייכנסו למסמך, הם כבר יוכלו לראות מה אחרים כתבו, ושוב, אפשר להשתמש בזה צורות מאוד יצירתיות, לאו דווקא עם טקסט. אז דבר ראשון, אפשר לתת לתלמידים משימה הביתה שקשורה בכלי שבו התנסינו. הדבר השני, זה העמקה בטקסט שלמדנו. כמו שראיתם, הטקסט הזה מורכב, יכולנו לעשות עליו עוד הרבה מאוד עבודה, בטח אם הטקסט הוא ארוך יותר. אז אפשר לבקש מהתלמידים לכתוב איזושהי שאלה על הטקסט, שהתשובה היא אחד מהעיקרים, סליחה, התמונה פה מסתירה, אחד מעיקרי הטקסט, ולשאלה הזאת לכתוב מכוון. סתם זה איזשהו כלי. תלמידים מנסחים שאלה על הטקסט, הם צריכים שזאת תהיה שאלה שהתשובה אליה היא אחד מעיקרי הטקסט, שאלה חשובה, שהתשובה אליה היא החשובה, ואז הם כותבים מכוון, מה חייב להיות בתשובה? לא כותבים את התשובה עצמה, אלא רק מה חייב להיות בתשובה. ואת הדבר הזה אפשר להעביר בין תלמידים. תלמיד שולח את השאלה לתלמיד אחר, מקבל את התשובה שלו או מקבל את המכוון, אפשר לשחק עם זה. כאמור, זו דוגמה לאיך אפשר להעמיק בטקסט שלמדנו, להמשיך לעשות עליו עוד עבודה, וכמובן יש עוד אלף דרכים. הדבר האחרון, ואולי שבעיניי לפחות הנוגע ביותר, זה לתת לתלמידים לעשות כתיבה אישית, בטח אם הטקסט מעורר למחשבה או לרגשות, למשל, הנה הצעה על הטקסט הזה, כתבו פסקה שכותרתה, מהי המתיחות שנותנת פשר לחייכם? כאמור, גם פה זה תלוי כאילו בלומדים עצמם, בסוג הכיתה שלכם, אולי הייתי מציעה לתת שתי משימות ללמידה עצמאית אחרי זה, כדי שתלמידים יוכלו לבחור, אבל זה מאוד חשוב. ובמיוחד חשוב, נדמה לי שיהיה תוצר לדבר הזה, גם אם אתם לא תבדקו אותו, עדיין התלמידים יוצאים עם איזשהו משהו שהם יכולים לשתף אחרי זה, לשלוח, וגם בעצמם להרגיש שהיה לזה איזשהו פרי. בגדול, זה היה המפגש שלנו, עבדנו על כלים להוראת טקסט, דרך כלי מרכזי שנקרא טקסט במרכז,
אני חושבת שבימים המקוונים שעוברים עלינו, דווקא הכלי הזה הוא מאוד, הוא דווקא כלי לימים כאלה. ממש ברגע נוצר איזשהו משהו ויזואלי מאוד יפה בעיניי, שכולם שותפים בו, רובנו שותפים בו. זהו, יש לו הרבה אפשרויות למשחק ואדפטציה לכיתות שלכם, ללומדים שלכם, ואני גם אשמח לשמוע עכשיו אם יש מישהו או מישהי שרוצה להגיב על זה, לשאול שאלות, אבל אני רק אגיד שאתם מוזמנים להשתתף גם בשני המפגשים הבאים, ההרשמה, חלקכם כבר נרשמתם, מי שלא, זה נמצא בטופס ההרשמה, שובי תשלח עכשיו קישור למשוב, והיא שלך, תודה, ונשמח מאוד, זה עוזר לנו להשתפר וללמוד למפגשים הבאים. אני אגיד תודה למי שרוצה לעזוב את המפגש ומי שרוצה להישאר, לדבר, לשאול, אז בשמחה רבה ותודה לכולכם.